איך מתמודדים עם רגשות האשם? רגשות אשמה הם לא תמיד שליליים, יש להם תפקיד. אני מזמינה אתכם למבחן קטן ביניכם לביניכם. האם עשיתי כל מה שיכולתי כדי שהיום הזה יראה אחרת? וגם, האם אני יודעת מה לעשות אחרת מחר כדי שלא יהיה עוד יום כזה? אם התשובות לשאלות האלה ברורות, הנה אסטרטגיה שהופכת אתכם מחר להיות הורים קרובים יותר להורים שרציתם להיות. עם זאת, בהתבססות באשמה, במחשבות מעגליות מסוג למה אני צועקת עליו או למה אני מדברת כמו אמא שלי, מחשבות כאלה גורמות לנו לחשוב שאם נהפוך בהן שוב ושוב נגיע לפתרון. החוקרת סוזן נולן מצאה שזה בדיוק ההפך. מחשבות מעגליות שלא מסתיימות בפעולה חדשה מובילות לדיכאון, בעיקר אצל אמהות. נסו להתמקד ביום שיגיע כהזדמנות להשתפר, במקום ביום שעבר שכבר אי אפשר לתקן. איך אני אוכל להשאיר זמן לעצמי בתוך מרוץ ההורות? זו שאלה מאוד חשובה שמעסיקה את כולנו. הנה שלושה כלים שיכולים לסייע לנו לשמור זמן עבור עצמנו. הראשון, מאפשרים לילד עצמאות מוטורית. מקדישים זמן ואנרגיה כדי ללמד אותו להכין לעצמו. ככל שהשקענו זמן ואנרגיה בלהגדיל את העצמאות של הילדים שלנו, כך יש לנו פחות משימות ומתפנה לנו זמן ואנרגיה לדברים אחרים. השני, ריטואלים לדברים שחשובים לכם. תנעצו ביומן חלון זמן קבוע, יום קבוע ושעה קבועה, שתעשו בו דברים שמתעינים אתכם. חלון זמן כזה שאתם מארגנים את הלוז שלכם סביבו ולא מוותרים עליו, כי הוא מזכיר לכם שאתם גם אמא או אבא, אבל לא רק. והשלישי, תלמדו לבקש או לקחת עזרה. גם את העזרה בחרו באופן קבוע. אם הסבתא יכולה לקחת את הילדים מהמסגרות כדי שאת או אתה תעשו משהו שחשוב לכם, קבעו גם איתה יום ושעה קבועים. זה טוב לכם, זה טוב להן, וזה מגדיל את הסיכוי שיהיה לכם זמן לעצמכם. איך אוכל להיות הורה יותר מעודד ופחות ביקורתי? אף אחד לא צומח מביקורת. סבבה, בתיאוריה זה מושלם, אבל איך עושים את זה בפועל? יזכרו בביקורת שלילית שקיבלתם, מישהו שחשב שההערה שלו תלמד אתכם משהו, תדייק אתכם או תתקן אתכם. איך הרגשתם? מה חשבתם על האדם הזה? האם זה עורר בכם פתיחות, מוטיבציה, או אולי בדיוק הפוך? אותו דבר אצל ילדים. ילדים טועים כי הם רק ילדים. הם מתנסים באתגרים חדשים, וכשילד מתנסה במיומנות חדשה, הוא יטעה. התפקיד שלנו הוא לאפשר ללמידה להתרחש, לעודד על עצם ההתנסות, על המאמץ שהושקע, ולעזור לו לחשוב בעצמו על התשובה לשאלה, מה תעשה אחרת בפעם הבאה. כך הילד לומד לסמוך על עצמו. השאלה הזו מזמינה את הילד לעשות התבוננות עצמית, לחשוב באופטימיות שתמיד יש את הפעם הבאה. תמיד אפשר לתקן כמעט כל טעות.